לילה טוב לכם, ברוכים הבאים. יציע עיתונות מהדורה מיוחדת, והערב מהדורה מרגשת. עומר סגל חוגג יום הולדת 13, שלמה, אני לא יודע מה איתך, אלי, אני נרגש. גם אני נרגש, אתה יודע, בחור כל כך צעיר, עם מידת נעליים כל כך גדולה. 48. מאיפה הוא קונה נעליים? מי שמכיר את אבא שלו, איפה שקופמן קונה בגדים. תשמע, כשאני מכיר את אבא שלו, ואני מכיר את הממדי גוף שלו, אני לא מתפלא על הילד. יכול להיות שהוא לא מאבא הזה? אין דבר כזה, רק מאבא כזה יכול לצאת נעליים 48 בגיל הזה. אבל אבא לא רציני. אבא לא רציני. עד לאן הוא יכול להגיע עם מידת נעליים? זו השאלה. 48. בן 13. קצ'נקו, כמה היה? קצ'נקו היה לו 60. 60. סבוניס היה לו 54. תשמע, במידה כזאת עוד מעט צריך לעשות נעליים בהזמנה מיוחדת. אלי, הוא מדובר בשחקן באליצור נתניה. שישאר באליצור נתניה, שלא יחלום על מכבי תל אביב. למה לא? אבל יש לנו בעיה. מכבי תל אביב שיגיע בגיל 25, שלא יחפש עכשיו מכבי תל אביב. אלי, יש לנו בעיה. שישחק. יש לנו בעיה. אבא שלו בימי חמישי נמצא במשחקי היורוליג, והאימא התחילה ללכת למשחקים. השבוע היא עדכנה אותו ב-SMS, אני ראיתי בעיניים. אבל לא מבדילה. אנחנו מובילים 46-46. לא, היא טעתה בספרה, היא טעתה כנראה היה 45-46. מה עושים? לא נורא. יש לנו בעיה עם האימא. אבל שהילד ידע שזה לא חשוב מידת הנעליים, חשוב רמת הכישרון, והבנו שהוא כישרוני, ושימשיך בדרך שהוא התחיל בה. לפי הנתונים שלו, שנה טובה אין לי שיגבר. ספק שהוא הולך להיות שחקן גדול. אוקיי, הוא לא ברכת יגיע הרב. למכבי תל אביב, הוא יגיע לנבחרת, הוא יגיע. אמן, ברכת הרב. אל תשכח שדרך ארץ קדמה לתורה וגם לכדורסל. קודם כל תהיה לטוב בן נאמן להוריך, למולדתך מה שנקרא. הכדורסל יבוא כי אתה נראה לי שחקן טוב. מזל שיהיה טוב. מזל טוב, לא אומר. שם עמוק בתוך תוכנו טמונים קולות וזיכרונות, מראות רבים שכבר שכחנו, ספרי פלאים ומנגינות, כל זיכרונות ימים ימימה, החלומות הראשונים וכל מילה שלה באימא שנאמרה לפני שנים, אי שם עמוק בתוך תוכנו טמונים קולות וזיכרונות, מראות רבים שכבר שכחנו, ספרי פלאים ומנגינות, עולם מופלא של ילדותנו רדום בפנים בצל צלילים, איתנו עד יומותינו, חבוי בתוך טילי מילים, ולפעמים שרית של ריח או צליל מוכר או קצה מילה משיב אליך גם פורח, מחזיר אל קו ההתחלה, ושוב אתה חולם כילד, ושוב אתה תמים כאז, אתה נזכר בכל התכלת, הכל נשמר, דבר לא גז, אי שם עמוק בתוך תוכנו טמונים קולות וזיכרונות, מראות רבים שכבר שכחנו,
עומר סגל, מזל טוב לבר מצווה. אני מחכה כבר שתגיע לבוגרים, שאני אתן לך את החולצה מספר 9. לעומר סגל, שיהיה לך הרבה מזל טוב לבר מצווה. מאחל לך הרבה בריאות, הרבה בהצלחה. אני כבר לא יכול לחכות לשנת 2021, שאתה הולך להיות הקפטן, ואנחנו מנפים ביחד גביע פיינל 4. מזל טוב. עומר, המון מזל טוב לבר מצווה. מאחל לך את כל מה שאתה רוצה, ואני כבר מחכה שפה הכרוז יצעק נאמבר 9, מספר 9, עומר סגל. יאללה, תבוא ותצטרף, אנחנו צריכים... עומר, מזל טוב לבר מצווה. מחכים כבר שתצטרף אלינו.